טוב, אז חברים, הייתי באבנט והשגתי כמה לקי בלוקים, כפי שאתם רואים, לוסט לקי בלוק, לוסט לקי בלוק, לוסט לקי בלוק, לוסט לקי בלוק, לוסט לקי בלוק ולקי בלוק. עכשיו אני הולכת לפתוח איתכם, אותם איתכם. נתחיל בו. אוקיי. 3, 4. זה בסדר, זה סביר. אוקיי, עכשיו את זה. תן לי מזל, תן לי מזל. אוקיי. בא לי לוס ג'וב ג'וב ג'וב. אבל סיכוי שאני מקבלת. טוב, לא חשוב. אוקיי, פליז ג'וב. פליז בא לי לוס ג'וב ג'וב ג'וב. 3, 4 ו... בסדר, זה בסדר. אוקיי, עוד לקי בלוק רגיל. ואז שוב לוס לקי בלוק. אוקיי, 6-7 פליז, 6-7. לא 6-7, טוב, יש לי 2 כאלה. אוקיי. אופן. תן לי משהו טוב. נו מה? טוב, זה חמוד. אוקיי, וזה עכשיו פליז שייתן לי משהו טוב. 3, 4. בסדר, זה סביר, סביר. עכשיו את זה. שלוש, 4. מה זה? טוב, אז התוצאה שלנו היא זה, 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 זה וזה. זהו חברים, זאת התוצאה. אני מקווה שאני אמצא עוד לקי בלוקים.